טייגר. דגם ה-JOB בלו טייגר של קארבר מגיע באורך 30.75, רוחב של 10.25, עם מרחק בסיס גלגלים של 17. הדגם הוא שיתוף פעולה עם מקצוען העילית מהוואי, ג'יימי אובריין. ג'יימי גולש על הכל מהכל, בגלים הכי משוגעים בעולם. חוף פייפליין האגדי בהוואי הוא חוף הבית שלו. החיבור שלו עם קארבר הוא חיבור אותנטי. כבר שנים תוכלו למצוא את הקארבר שלו מאחורי הדלת בחניה. הוא לגמרי שגריר של הברן עוד הרבה לפני השיתוף פעולה בינינו. הדגמים שלו מלאי צבע בדיוק כמו האישיות שלו. המודל הזה מגיע עם אחד משני הצירים של קארבר. ציר ה-C7, לרכיבה כלילה וזרימתית, הניתנת להתאמה לפי רמת הרוכב. בציר CX, קל משקל, מתאים לרכיבה בסקייט פארקים, לרכיבות חזקות ורכיבות קרוזינג, רייל טו רייל. הבלו טייגר מגיע עם גלגלי 69 מילימטר קונקייב מאג, בצפיפות של 78A, עם מייסבי קאבר, אבק 7, בעלי ספייסרים מובנים. יש לו קונקייב מאוד עמוק ודאבל קיק, הכל כדי לנעול את העמידה על הקרש. מעולה לאימונים ורכיבה ברחוב וגם בסקייט פארק. מרחק בסיס הגלגלים הוא המרחק בין הצירים, והוא קובע כמה קל יהיה לפמפם תוך כדי שמירת המהירות. כשמרחק בסיס הגלגלים ארוך, יידרש יותר מקום לפמפום והקאבר ישמור על מהירות לאורך זמן, והפניות יהיו רחבות יותר. כשמרחק בסיס הגלגלים קצר, תוכלו לפמפם בקלות במקומות קצרים יותר, תהיה לכם שליטה ותוכלו לבצע פניות חדות עם רדיוס פנייה קטן. עם מרחק בסיס גלגלים של 17, הבלו טייגר יהיה מעולה לאימוני גלישה, ואימון על טריקים כמו ארים, סנאפ, לייטבק וקארווינג, וגם לרוכבים מתחילים. לצפות בעוד סרטונים, כנסו לקוקין.com או לחצו על כפתור הסאבסקרייב, לעדכונים על סרטונים חדשים שיוצאים.